אתם קולטים שאת הארוחה הזו הכנתי מאוכל שהיה אמור להיזרק לפח היום? אתם ידעתם ששליש מהמזון בעולם נזרק לפח, והכי גרוע, 50% ממה שנזרק ראוי למאכל. אז העירייה שלנו היא הראשונה בישראל לחבור לארגון לתת, שכבר שנים מציל מזון ותורם אותו למשפחות שנזקקות לו, והיום, יחד עם שופרסל, באנו להציל מזון מעשרה סניפים בעיר, חברים, וזה קורה כל יום. פשוט לא איתי, כי יש לי עוד דברים, אני לא עכשיו כל יום יעבור, מה קרה? וואי, אני חייב להציל בורקס. שבר לי הלב. זה השלל שאספנו מהסניף הזה. בואו נעמיס. יש לנו פה טוטים שהם כל כך יפים, אבל האריזה תפוקה, אל תסתכלו בקנקן. אתם יודעים כמה דברים תפוקים יש בי ועדיין יש לי ביקוש? לקחתי גבינת פטה עם תוקף לעוד 3 ימים, ולכן אי אפשר יותר לשווק. הצלנו. ופה יש ג'לי. יש לי פטיש לג'לי. נראה לי אני היחידי שאוהב ג'לי. יאללה, יצאנו לחלק את האוכל בעמותות. הגענו לעמותה האחרונה, לבית אליהו, ואני הולך להכין פה לחבר'ה ארוחת שף מוצלת. טוב. יופי של דברים יש לנו פה. יש לנו טרד, יש לנו חסה, יש לנו גבינה, יש סלקים. נראה לי אני יודע מה אני הולך להכין. אתם רואים אותי קוצץ פה כמה צנוניות, כמה סלקים. תקשיבו, זה הכי בקטנה בעולם. תדעו לכם שפוטנציאל ההצלה של מזון בישראל שווה עשרות מיליונים בשנה, ובגלל שכל העיר הזאת זה היפסטרים של קיימות, תדעו לכם שאם אתם לא זורקים את המזון, אתם תורמים לאיכות הסביבה. ווין ווין לכולם. ושלא נדבר על כמה זה עוזר לכל החבר'ה שזקוקים לו. זהו, חברים, אני סיימתי. אתם קולטים שאת הארוחה המדהימה הזאת הכנתי מאוכל שהיה אמור להיזרק היום לפח. יאללה, חבר'ה, בואו לאכול. בואו לאכול, האוכל מוכן, צבעוני ויפה. בבקשה, לגשת, לגשת. למי אני מוציא פה חשבונית, תגידו, חבר'ה?